מעוררים זכות אבות בחברון, ממשיכים במסורת שייסד הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, מעמד הסליחות המרכזי במערת המכפלה, יום חמישי, דלת בתשרי, 6 באוקטובר, בהשתתפות הרבנים הראשיים לישראל, הראשון לציון הרב הגאון יצחק יוסף, והגאון הרב דוד לאו שליטה, בהשתתפות רבנים, שרים, חכים ואישי ציבור. נדמה לי שמיום אברהם אבינו ועד היום הזה, עוד לא היה ציבור גדול, ציבור נפלא, ציבור של עם ישראל, שנמצאים במקום הקדוש הזה, ואומרים, ענינו אלוקי אברהם, ענינו. היום הזה, באים הבנים לאבות, אנחנו באים לאבותינו הקדושים, אומרים לאברהם, אברהם, אבא, יצחק אבינו, יעקב, עמדו בתפילה על כלל עם ישראל. שרה אמנו, עד שעמת ואמרת גרש תעמה ובנה, תמשיכי לעמוד ולצעוק בדרך הזאת. רבקה אמנו, שושנה בן החוחים. לאה שאמרה פעם הודה את השם, הודעה לקדוש ברוך הוא. גם אנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא על גאולותינו ועל פדות נפשנו. רחל נמצאת רחוק מאיתנו, אבל היא שומעת אותנו. בחייה עומד בפני בורא עולם. והקדוש ברוך הוא אומר לה, תפסיקי לבכות, ושבו בנים לגבולם. אנחנו מצפים לימים האלה. אבות העולם, אנחנו עומדים עכשיו כאן בפניכם, מתחננים לפניכם, תעמדו בתפילה לפני בורא העולם, להקים שכינתה מאפרה, להוציא אותנו מהגלות. אנחנו רוצים גאולה, גאולה שלמה. עמדו בתפילה לפני בורא העולם, שישלח לנו גואל צדק, בביאת הגואל, בבניין הראל, במהרה בימינו אמן. שנה טובה, חתימה טובה.